Agitn Erev Shabbos, Parshas Eikev. Shlom Kizvilo אמר שפרשס עקב כתוב בהתחלת הפרשה כל הברוכס ואייבחו ורחחו וירבחו וירחחו ונחוף יד מוסחו ואייזר השם ממחו כל חוילי וכל מה כל הברוכס אמר הכל מקבלים כל הברוכס בשביל מה? בשביל עקב רושטייבס קדש עצמחו במיתו קדש עצמחו במיתו אדם גודר את עצמו זה מקבל שכר גדול בשם רב מאיר פרמשלנו אמר שאייקב הוא שטייבס אויס בריס קודש אז אמר הקברינר על זה שזה הרי כתוב בעין לא כתוב א' אז איך אתה אומר שזה הוא שטייבס אויס בריס קודש אז הוא אמר שאיך אפשר להיות שוימר הבריס אם אתה לא נותן את העין שלך את העין לאליפה של אוילון אם אתה לא מחליף את העין באלף אם אתה לא נותן את העין שלך לאליפה של אוילון איך אפשר להיות שוימו וכוי אוי ומאסי זה מספר אגוים רב חסקל קרלנשטיין מספר שהוא שמע מחבר שיש לו חבריסה שהחבריסה הזה הוא בלצ'יבה מתי שהוא יושב עם אנשים הכל יושב עם אנשים אבל אם מישהו מדבר איזה לשנורא, הוא מיד בחוץ. מיד. שאלו אותו למה הוא מיד בורח, אז הוא סיפר שלפני שהוא עשה צ'יבה, לפני שהוא נהיה בעל צ'יבה, היה פעם הוא עשיר גדול, היה עשיר גדול מאוד, והוא נסע עם השותף שלו לג'ונגל. ושם מסתובבים הרי חיות ברחוב, הסתובב שם ג'יטה, זה ממשפחת הנמרים, ממשפחת הנמרים, מסוכן מאוד, והוא רץ מאוד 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 רץ. והוא עם השותף שלו, הם היו שם עם ג'יפ, ויצאו לטייל. ופתאום רץ אחריהם צ'יטה, שהוא רץ מאוד והיה מסוכן מאוד, מצב של שמע ישראל. והוא התחיל לרוץ, והשותף שלו רץ אחריו. וככה באמצע המרוצה, השותף אומר לו שאני רוצה דבר אחד אני צריך, אני צריך רק להשיג אותך, להיות לפניך. שאל אותו, למה אתה רוצה להשיג אותי להיות לפניי? אמר לו, פשוט כי אם הצ'יטה הזאת, אם הוא יאכל אותך, אז הוא כבר יהיה שבע, אז הוא כבר לא יאכל אותי. אז הוא יהיה כבר שבע. לכן אני רוצה רק להשיג אותך. הוא יאכל אותך, אז הוא יהיה כבר רגוע ושבע, אז הוא כבר לא יאכל אותי. והוא הוסיף לה גם ואמר לו, אתה יודע, במוות וחיים אין חברים. כמה שאני שותף איתך כבר שנים, הכל טוב, מוות וחיים אין חברים, אני רוצה להשיג אותך. והוא באמת השיג אותו, הוא היה לפניו. והוא רץ ככה, הוא מספר, הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא חז, באמצע כשבור העיר לו אולי לעשות שמאלה. הצ'יטה אולי הסתכל רק ישר, והוא רץ שמאלה, לאיזה שביל. ובאמת ככה הצ'יטה רץ ישר. והוא השיג את החבר שלו, את השותף, לפני שהוא נכנס לג'יפ, והוא אכל אותו. אכל אותו, השותף מת. הוא נהיה אחר כך בלצ'יבה, הוא אמר, אבל מהסיפור הזה יצא לי דבר אחד, כלל אחד בחיים, שבמוות וחיים אין חברים. אין חברים, כשמגיע לו שנור איזה מיה, וזה מוות וחיים אין חברים. זה יסוד גדול לדעת. יסוד גדול לדעת שכמדובר מה שחזרנו מלמדים אותנו שזה חיים ומוות, שזה יראת שמיים. בכל עניין, אם זה עם הלשון, אם לא לדבר לשנורא, אם זה לא לדבר באמצע תפילה שהשם ישמור זה גורם לשם ישמור. במוות וחיים אין חברים, שיהיה החבר הכי טוב, עכשיו זה מוות וחיים, לא מדברים באמצע תפילה, לא מדבר לנו שנורא. בכל ענייני יראת שמיים, שיהודי גודר את עצמו ביראת שמיים. וכשסוגרים את הלשון בכלל, הוא סיפר, הבריס קירוב סיפר שהסיפור הזה היה בבילנק שהוא ברח מהמלחומה ואז היה הלוויה של רב חיים אויזר וכולם יצאו ללוויה ואצל הבריס קירוב בבית הייתה לו בת שהיא הייתה זכולה וכמובן כולם רצו לצאת ומישהו היה צריך להישאר עם הבת וכמובן שכולם רצו לצאת ללוויה והיה צריך שאחד אחים יישאר ולא ילך ללוויה ולא יהיה לא ידעו על מי יישאר, לא ידעו מי יישאר. כשדיברו על זה, עם הבריס קירוב, מי יישאר כאן, אז הבריס קירוב סיפר להם ככה, שהסבא שלי, אבא סלוויה, הלך פעם לכל נדרה.
ועל הדרך לכל נדרה הוא שמע מאיזה בית ויכוחים שאחד האבא והאמא מתווכחים, אני אלך לפני כל נדרה. הוא נכנס שם, מה היה ויכוחים הצעקות? כי היה שם חולה בבית, ואבא והאמא היו התווכחו ביניהם מי ילך לבית הכנסת ומי יישאר ליד החולה, מי יישאר ליד החולה ומי ילך לבית הכנסת. אז הבית הלוי אמר להם, מספיק שאחד הילדים יישאר, אבל הוא הוסיף ואמר שהאבא, מי שישאר בבית יהיה לו שנה יותר טובה ממי שילך לבית הכנסת וכל נדרה. שמי שישאר בבית יהיה לו שנה יותר טובה ממי שילך לבית הכנסת. וכשהבריסק רוביץ סיים את הסיפור הזה, היה לפני הלוואי של רב חמויזר, אז רב פולסל הבית שתקבן צעק, אז אני אשאר כאן. לדעת שמבטרונס שותקים, ומבטרונס זה חיים, זה חיים. יש עוד מצוות הסדר ראיתה השבוע שכתוב ואהבתם מסגר. ובחינוך, במצוות תוף למד א', החינוך כותב שזה לא רק גר, רק ללמוד מזה בכל בן אדם נכנס בן אדם זר, שהוא כאן זר בעיר, זר בארץ, שתלך לקרב אותו, לדאוג בשבילו. נכנס בחור חדש לישיבה, מתחיל זמן, נכנס יהודי חדש לבית כנסת, זה הכל נכלל באהבתם מסגר, שאתה מצווה לאהוב אותו ולדאוג בשבילו. והוא אומר שכמו שהוא נרואים שהתוירו תזריני, התוירו מזירה אותנו לרחם על כל מי שצריך עזר, ועם המידות הללו נזכה ליועס ורחום עם השם הסבורך וברך השומיים וניחה על ראשני מעם המידס הלודי וכל יום הישר. יש יושב ראש השיבני בקווינס שהוא החזיר הרבה פירות הנושרים לאביהם שבשמיים, מי שאול תחתי הוערים אותם בחזרה. היה איזה ראש ישיבה מפורסם שהוא התקשר אליו וביקש ממנו שהבן זקינים שלו ירד מהדרך והוא צריך אותו שהוא ירים אותו. הוא לקח את התיק הזה לידיים, הראש של השבינו, והוא באמת החזיר אותו. אבל אמר לראש ישיבה לטלפון, לפני שאני לוקח את התיק הזה לידיים, בתנאי אחד שאתה תקשיב לי סיפור שתי דקות. כן, מה הסיפור? אז אמר לו ככה, הראש של השבינו אמר לו ככה, אני כשהייתי ילד, אני גדלתי באיזה מדינה על יד ניו יורק, ושמה לא היה השגה גדולה ביהדות, ולא השגה בתוירה, לא באבונס התוירה, לא באסמודס התוירה, ואני למדתי שמה בתור ילד. ובאמת לא למדתי הרבה, לא היה שם השגה גדולה. אני הייתי בר מצווה, רציתי מאוד להיכנס לישיבה, נפשי חושקו בתוירה, לניו יורק, ונרשמתי ונכנסתי לישיבה. אבל, היות שבימי הילדות לא למדתי ולא הבנתי, אז היה לי מאוד קשה להתאקלם שם, לא הכנע, כי היה חסר לי הבסיס, היסודות. ולמדתי שם באמצע השבוע, בשבתות יצאתי החוצה לבתי כנסיות מסביב בעיר, ונכנסתי לאיזה בית כנסת, ניגשתי לאיזה בן אדם שישב ולמד שם. היה שם אנשים שלמדו, ביקשתי ממנו, תעשה לי טובה, אני חסר לי בסיסים בהבנת התורה, תלמד אותי קצת גמרא, שאני יודע את הבסיס, את הבסיס. אז הוא אמר לו, תשמע, אני יש לי קביעות שבכל שבת מ3-7 אני לומד הלכי שבס. מאוד מצטער, אני לא יכול. ניגשתי לבן אדם שני, הוא אמר לי, ביקש ממני ללמוד, הוא אמר, מצטער, יש לי קביעות כל שבת אחרי הצהריים, אני עושה חזור על הדף היומי של בבלי וירושלמי של כל השבוע. מצטער. ניגשתי לבן אדם שלישי, הוא אמר לי גם אותו דבר. אחי הבן אדם השלישי, אמרתי בדמעות לבורא עולם, אמרתי לו ככה, לבורא עולם, תראה, ניסיתי 3 חבר'ה, אני הולך לנסות עוד אחד. אם זה לא הולך, זה סימן שאני לא בשביל זה. ככה הוא החליט. ככה אומר לו ראש השיבה, אם לראש השיבה. נכנסתי, ניגשתי לבן אדם רביעי, וביקש ממנו, אולי אתם מוכן ללמוד איתי, חסר לי בסיס, יסודות. אמר לי, ודאי, בוא, אני אלמד איתך. ואני אלמד איתך, והוא התחיל ללמוד איתו, ולמד איתו, ולבר אותו לישיבה, וחזר ואמר לו, תבוא כשבוע הבא, עוד הפעם, שבת הבא, ולמד איתו כמה שבתות, עד שהכניס אותו, יש לו ראש מאוד טוב, עד שהכניס אותו לשוונק, ואתה רואה מה שגדלתי, הצלתי כבר אלפי אנשים, והכל, הכל בזכות הרביעי הזה. ואתה רוצה לדעת מי זה היה הרביעי הזה? אמר לראש ישיבה, אתה רוצה לדעת מי זה הרביעי הזה? זה אתה היית. מה זה ואהבתם מסגר? מה זה כשבן אדם מתענגן בשלום השני, עוזר לשני, עוזר לשני. איך הוא אמר, מי שישאר בבית יהיה לו יותר שכר ממי שילך לבית הכנסת, מזה שיעזור. והקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כה את שמו ישע בשלום המבורך.